שלום, כאן נטע. אני רוצה לספר לכם שממש ממש בקרוב הולך לצאת הסרט טרולים 3. יש לי את הכבוד לדובב בו. זה סרט היסטרי, הוא לכל המשפחה, באמת באמת לכל המשפחה, ואני רוצה שנצפה יחד בטריילר. בואו חברים עכשיו! פופי, אנחנו נאחר לחתונה המלכותית, בואי נתחתן. ברנץ'. אוקיי, התכוונתי שגריסל ובריג'יט ילכו להתחתן. כן. כי זה יהיה מוזר אם אנחנו נתחתן. כן, זה יהיה נוראי. אה, איזה מסיבת רווקים משוגעת. איש ענן לא מרגיש כל כך טוב. אתה ילד פרח כל כך חמוד, אני דיימונד. אבא, אתה צוחק עליי? אני לא ילד פרח חמוד, אני גבר. אורחים יקרים, התאספנו כאן כדי לך. תעצרו את החתונה! אני ג'ון דורי. רבותיי, אני הוא האח האבוד שלו. הוא רציני? דרמה! פופקורן, דינקלס? אתה הזמר הזה, מברוזון! בדיוק הקשבנו להם! אבל הכל היה ונגמר. ברנץ', יש לך אח ולא סיפרת לי? שמרת אותו בסוד? קבלי תיקון, הוא היה פעם אח שלי. האחים שלי נטשו אותי ומעולם לא חזרו. ברנץ', יצאנו מסינק, עברנו מבויז טו מן, ועכשיו יש לנו וואן דיירקשן ללכת בו. לבקסטריטס. ברנץ', בוא נמצא את האחים שלנו ונחזור להיות ביחד בלהקה. ברוטיי! האיחוד המשפחתי הכי טוב הולך להיות כאן. ברוזון, קבלו שדרוג. ברוזון האיחוד. ברוזון, ברו, תחזרו. ברוזון, ברו, הביתה. ברו, אנחנו מחכים לכם. קטני, ברנץ', פופי וההזוי הזה. מה זה? והרפתקה מוזיקלית אחרת. או, קטני, רואה שם במקרה את הכפתור. אתה מתכוון לכפתור הבוגי שאני מת ללחוץ עליו ועוצר את עצמי? בוא תלחץ. וואו, יש דבר כזה יותר מדי בוגי. רואה את היד? טרולים 3 בקולנוע.